שלום לכם צופים יקרים, אנחנו בתוכנית נוספת של אחד על אחד. כמו תמיד נמצא איתי כאן באולפן חברי היקר, מושיקו שטרן. שלום לך מושיקו. שלום רב אהרון, מה נשמע? הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. אני רוצה לשאול אותך שאלה אישית, אם אתה מרשה לי. שאל, מי שומע? כמה שנים אתה נשוי? אני צריך לשאול את אשתי, אם מרשה לי לגלות. הרבה, ברוך השם. אתה יכול להסביר לי, או לתאר לי רגע, איך יכול להיות שבדור שלך, בדור של ההורים שלי, בדור של אנשים שגדולים ממני, נגיד בעשור או שניים, כשאתה שואל אדם כמה שנים אתה נשוי, הוא יענה לך כמה עשרות שנים. שאל אותו מאושר יותר, מאושר פחות, אתה יודע, כל אחד והעליות והמורדות שלו. שאל אותו אם הוא חשב פעם לפרק את הבית, יגיד לך לא, לא חושב, לא נראה לי, למה, מה פתאום? התחתנו, צריכים להסתדר, מוצאים את הדרך. ותור אדם שמתעסק בחתונות, גם לפרנסתו... אתה בעד. בעד מה? בעד חתונות. בעד חתונות, כן, אתה יודע. אבל בטח בטח הוא לא בעד גירושים, ולא בעד ריבוי גירושים. ואני פוגש את זה כל כך הרבה בזמן האחרון. אני אגע לך סוד. אני אגע לך סוד. יש לי ידיד שהתפקיד שלו זה גישור לפני גירושין. אוקיי. זאת אומרת, החלטתם להתגרש, בוא נעזור לכם. לעשות את זה יפה. לעשות את זה יפה. זה יחסוך לכם המון. עוגמת נפש, כסף, לילות ללא שינה. בשביל מה? הוא לכאורה מרוצה מהעובדה שאלה שמתחתנים אצלך, מתגרשים אצלו. נכון. והוא מתקשר אליי. הוא אומר לי, אהרון, אנחנו חייבים לעשות תוכנית. זה לא למה. הוא אומר לי, אנשים מתגרשים על שטויות. כואב לי הלב, אני מרוויח מזה כסף, אבל אני מרגיש שאני חוטא לאלוהים. אני עושה עוול. במקום לתת לשני האנשים האלה בראש ולהגיד להם, ילדים קטנים, מה אתם הולכים לפרק? על מה? אני מפסיד כסף. אבל אני מנסה לשכנע אותם לא להתגרש. אוקיי. זאת אומרת, לא רק אנשים שעוסקים בחתונות שמחים שאנשים מתחתנים, אני מכיר בן אדם שעוסק במתגרשים ועצוב על זה שהם מתגרשים. אני מניח שיש עוד הרבה כאלה, אתה יודע, שרמות המידה שלהם הם קצת אחרות, אבל אני שואל את עצמי, קודם כל, באמת מה קרה לנו? ואתה יודע, למשל בחוויית הקורונה, שבאה באמת שנתיים, הייתה פה טלטלה רצינית וזה, אז... ראיתי לא מעט זוגות, גם זוגות שלי, שאני, אתה יודע, זכיתי להיות המוזיקה בחתונה שלהם. פתאום פגשתי אותם בתמונות נפרדות בפייסבוק, אתה יודע, כל מיני כאלה, הרי אתה לא מקבל התראה לפני, אתה פתאום מגלה שהאדם הוא, או שאתה שולח להם איזה ברכת מזל טוב ליום הנישואים, לא, מושיקו, אנחנו כבר לא ביחד. ואני שואל את עצמי, מה? מה קורה פה? א', למה אתם מתחתנים? ב', אם כבר התחתנתם, למה כל כך מהר? ומה זה עושה אותנו, כאנשים, כאורחים שמקבלים הזמנה לחתונה? מה נעשה עכשיו? ניתן צ'ק לשישה חודשים קדימה, לשנה? לא, באמת, אני שואל, אתה יודע, כאילו, אתה רוצה בסופו של דבר שהזוג הזה שבאת לשמוח איתו בחתונה שלו, ביום שלו, הפעם הבאה שהוא יקרא לך, זה תהיה הברית. בוא נתחיל מקביעה. האם אנחנו מסכימים שנפש האדם לא השתנתה? מה זאת אומרת? זאת אומרת, אנחנו עדים היום לשינויים מרחיקי לכת בהרבה מאוד תחומים. העולם נע, מתפתח. טכנולוגית, רפואית, הוא מתפתח. נפש האדם, כוחות הנפש, שאיתם נולד אדם הראשון, האם הכוחות האלה נולדים עם כל תינוק או תינוקת שנולדים בימינו? אני חושב שלא, לא, זה משהו שמתפתח איתו. למשל, קנאה, תאווה, כבוד. אתה מדבר על המידות שלו. מידות. אוקיי. האם נפש האדם השתנתה? זה לא, לא ודאי. אז אנחנו מסכימים שנפש האדם לא השתנתה. על כן, אני מניח שאם בעבר הסתדרו יותר והיום מסתדרים פחות, אם בעבר התגרשו פחות והיום מתגרשים יותר, זה לא בהכרח בגלל נפש האדם. כלומר, זה לא בהכרח בגלל שפעם הסתדרו יותר.
התגרשו פחות, אבל לא בטוח שיסתדרו יותר. אוקיי. אני נוהג לומר בהרצאות שאף אחד מאיתנו לא בדק את מצב הלחות של הקרית של הסבתא שלו כשהיא הלכה לישון. אנחנו לא יודעים. נכון. הם חיו ביחד, כן. נכון. אבל זה לא אומר שאם הם חיו ביחד היה להם נפלא. גם היום יש אנשים שלא מתגרשים, אבל לא טוב להם ביחד. נכון. ולכן, הלא טוב לנו ביחד הוא לא נחלת הדור הזה בלבד. הוא נחלתו של כל אדם משחר ההיסטוריה ועד היום, שיש לו רצונות ואגו, ובאופן טבעי כששניים כאלה נפגשים, לפעמים יש גם חיכוכים, לא רק ניצוצות. נכון. אתה צודק עם הקביעה הנוספת, שהיום ללא ספק מספרית, אחוז המתחתנים פוחת ואחוז המתגרשים עולה. פה בארץ. בכל העולם. רק שפה, אני אומר את זה לשמחתי, אנחנו מפגרים אחרי העולם המערבי. ברוך השם. כן. אבל אם אתה מסתכל על מה שקורה... ואולי באשמתו. אם אתה מסתכל על מה שקורה בעולם, באירופה יש 40, בין 43 ל-47 אחוז של אחוזי גירושין. Mm-hmm. אני מדבר על גירושין נישואין ראשונים. בארץ אנחנו עומדים על פלוס מינוס בין 30 ל-40 אחוז, שזה יותר קרוב ל-30, משהו כמו 33, 35. זה כמעט שליש. כן. ובארצות הברית, שהיא מובילה תמיד את האנושות קדימה, אנחנו מדברים על 81 אחוזי גירושין בקליפורניה. וואו. עכשיו, אם אתה מדבר... ספציפית בקליפורניה. כן. אם אתה מדבר על נישואים שניים, אתה מבין שאנשים שהם בקבוצת סיכון, הסיכוי שלהם ליפול בפעם השנייה הוא הרבה יותר גדול. אוקיי. וגם על זה יש נתונים שאני לא אומר אותם בכל, כדי שאנשים לא יפסיקו להאמין לי. זאת אומרת, רגע, בוא נסה לנתח את זה רגע ביחד. אמרת כן. קליפורניה מתוך ארצות הברית, לא אמרת מקומות אחרים. כן. נכון? כן. לא בדקת אולי, כן. לא, אבל אני מסתכל רגע על קליפורניה, קליפורניה זה פחות או יותר ארץ החופש, נכון? כן. יותר קיץ, יותר לא, תאבות, לא, יותר לא זה. לא הקיץ, היא אפשר לומר, היא מובילה את התרבות, לפחות הוויזואלית, של העולם המערבי. זאת אומרת, שקודם כל היא כבר מוכיחה לנו, הרבה דברים שלמדנו עליהם מתורת ישראל, על כך שהעיניים רואות הלב חומד. זה לא רק העיניים, אתה צודק, אבל לא רק העיניים. קליפורניה היא לא שמרנית. היא דמוקרטית, היא ליברלית, היא פלורליסטית. כשחזל אמרו, הרוצה לחטוא ילבש חורים וילך למקום שאין מכירים אותו ויעשה משהו בו חפץ, בגימטריה זה קליפורניה. ושם אחוזי הגירושין הם הגבוהים ביותר. עכשיו, זו שאלה שמעבר לעובדה שמסקרן לדעת למה זה קורה, אני חושב שכל אחד מאיתנו צריך לבדוק למה זה קורה, כן. לא רק מתוך סקרנות, גם כדי ללמוד איך לא יקרה לי את מה שקרה להם, וגם כדי להבין האם יש משהו לא נכון, או כן נכון, בצורת החיים המערבית שלנו, שמעודדים את התופעה הזאת. קודם כל, אני חושב שכן, בוודאי. אנחנו חיים את מדינת, אזור המרכז נקרא לה ככה. כן. אני חי פחות או יותר על הגבולות של ראשון שאני גר בה, לתל אביב שאני עובד בה, כן. ואני משחק המון על המנעד הזה, אבל... חברי הילדות שלי מקריית גת. עיר יותר דרומית, יותר שמרנית אולי נקרא לזה ככה, יותר מסורתית נקרא לזה ככה. אני לא מכיר חבר אחד שלי מקריית גת שהתגרש. אני מכיר הרבה חברים שלי מתל אביב שכן התגרשו. Mm-hmm. אז מה שאמרת עכשיו על קליפורניה, בהשוואה, זה די דומה. אתה מדבר על קליפורניה של ישראל. כן. אני מסכים איתך, ואני רוצה קצת להרגיז יותר. טוב. תראה, הגירושין... הם לא תמיד דבר רע. במקרים מסוימים גירושין זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות בהתאם לנתונים. אבל אין שום ספק שגירושין זה כישלון. נכון. לא באשמתי, אבל יש כאן כישלון בבחירה. זו תעודת עניות ליכולת הבחירה
וליכולת ההבחון לחיישנים האנושיים שלנו. בסדר, אתה לא אשם, אבל איך טעית? כמעט כלום אתה לא מחליט היום לבד. איך טעית כל כך? זו שאלה ראשונה. נקודה שנייה. אבל הרבה יענו לך, אתה יודע, כשבחרתי, היא הייתה מושלמת. כן. כשהתחתנתי, הכל השתנה. למה? תשאל אותו. עכשיו נלך עוד שלב מרגיז. אמרתי, גירושין, לפעמים זה יותר טוב בשביל כולם. כן. לפעמים. אבל כשאתה שומע, מגיעים אליי כל מיני הדים ומקרים, יש אנשים שחושבים שאני מבין בייעוד זוגי. הקלות הבלתי נסבלת של הגירושין, זה פלא. כאילו, אפילו, תסלח לי, אפילו מכונית לא מחליפים בכזו קלות. הרכב שועבד לבנק, תחזיר הלוואה, תסיר שעבוד. שווה לי, לא שווה לי, רגע, כן, בוא נראה. ירדת כן, ירדת ערך. זה, גם אם זה לא המכונית שקנית, כן. אתה לא כל יום קם בבוקר ואומר, אני מחליף אותה. נכון. הקלות הבלתי נסבלת של בוא נתגרש, היא פלא. איך זה קרה לנו? למה זה ככה? עכשיו, אני יוצא מנקודת הנחה, שכל זוג שמתחתן, אני לא מדבר על בני ברק, בני ברק מכריחים אותנו, אבל, אבל אני אומר, כשזוג, כתוב בהזמנה עם בחירת ליבו, כן. כשזוג מחליט להתחתן, ותחת החופה, אני מעריך שהם מאושרים, וכיוון שאני מעריך שהם מאושרים, אני גם מעריך שהם מעוניינים שהאושר הזה יימשך. הם רוצים שהוא יימשך. מן הסתם. וזה לא נמשך. לכן גם אדם שמתחתן, הוא צריך לשאול את עצמו, למה הדברים האלה קורים כדי שטווח האחריות על האושר שאני קונה עכשיו, יהיה גדול יותר. וזה פלא עצום. אגב, אני לא מדבר רק על אנשים כאילו, כולם. עם, בלי. אני רוצה לומר לך, בציבור החרדי, היה מקובל שאחוז הגירושין הוא יותר נמוך. נכון. סטטיסטית, יותר נמוך. זה לא אומר, אני אומר שוב, זה לא אומר שבציבור החרדי אוהבים יותר. או טוב להם. ומאושרים יותר. זה לא אמרתי. את זה צריך לבדוק על פי אמות מידה אחרות. אתה לא יכול למדוד את האושר בזוגיות לפי אחוז הגירושין, כי יאמרו לך, ובצדק, אנשים, זה שבציבור החרדי מתגרשים פחות, זה כי יש לחץ חברתי. זה קטם. קטם, ויקבלו את הילדים שלך ואת הילדות שלך לבית הספר וזה. ויש בזה אמת. זה לא מנותק במציאות. חד משמעית יש בזה אמת. כן, כן. לכן, זה שהחרדים מתגרשו פחות עד היום, זה בסדר, זה עדיין לא אומר שהכי טוב שם, ושבגלל זה כדאי לשים כיפה. אבל מה שאני כן רוצה לומר, זה שאחוז הגירושין בציבור החרדי עלה. ולא בגיל מבוגר, בגיל צעיר. חצי שנה אחרי חתונה, שנה אחרי חתונה. זה לא היה מוכר. נכון. היה את זה בפינות. אז אומרים, תשמע, הציבור החרדי גדל. אני מדבר סטטיסטית. סטטיסטיקה זה לא קשור לגודל הציבור. זה ברזל. בסדר, אז יש מי שיגיד לך, הציבור החרדי נפתח. הכל פרוס בפניו פתאום. יכול להיות. המדיות היום. יכול להיות. זה, יכול להיות. אז מה שאני מבקש לנסות לבדוק יחד איתך, זה קודם כל למה זה כך. ואם תהיה בנו נוסחה נכונה, אנחנו נוכל לבדוק אותה גם על הציבור הכללי, גם על הציבור הדתי, גם על הציבור החרדי. ולא פחות חשוב, זה האם יש פתרון. תראה, אני רוצה לעשות כבר ספוילר לפני שאתה ממשיך לדבר. כן. אבל ספוילר שלי, מחמת לך, זה פשוטך. הכל בסדר. בסדר? אני כשזוג מגיע אליי להתחתן, ומבקש את שירותיי במוזיקה. אתה רוצה שאני אחתום לך על הדף הריק, ורק תשאיר בשבילי שליש בסוף? כן. עשיתי פעם ככה, זה. בקיצור, כשזוג מגיע אליי, היום, לא בדיעבד, כי בדיעבד הייתי אולי מדבר אחרת, או מתנהג אחרת, או חושב אחרת, אבל היום כשזוג מגיע אליי,
ומדבר איתי למשל על קשיים שמערימה הרבנות על הנישואים שלהם. אתה יודע, לך תביא מסמכים, לך תזה, תשמע, עם ההדרכה הזאת, זה לא מעניין אותי, אנחנו לא הולכים לחיות ככה, או אחרי זה, אני עושה את זה בשביל ההורים שלי, כל הדבר הזה. אז אני תמיד נסה לעשות איתם איזו שיחה שהיא ככה out of the source של המוזיקה, אתה יודע, אתה מדבר איתם רגע קצת בבואו בינינו. גבר ואישה זה סוג של הפכים. אני לא רואה שום דרך שתצליחו לחיות ביחד, מבלי להכניס את אלוהים פנימה. ככה אני אומר לזוגות שלי, ואז הם שואלים אותי את השאלה הזאת למה. אז אני אומר, אין חכם כבעל ניסיון, זה דבר ראשון. ודבר שני, אני באמת חושב שהוא בדיוק התבלין, הרוטב, הגישור, הדבר הזה שצריך, כדי שבסוף יהיה איזה קרנות מזבח להיאחז בהם, כי אני ואת לא אמורים להסתדר. מה לעשות? זה המצב. ויותר ויותר אנשים שאני מדבר איתם את הדבר הזה, פותחים רגע את האוזניים ומנסים להבין למה אני מתכוון, ומכניסים את עצמם פתאום לאיזה סוג של מוד של רגע, בוא נקשיב. בוא נבין מה זה על פי היהדות, זוגיות, החלה של האישה, החלה של הגבר שלך, להקים משפחה, כל הדבר הזה. אז בעצם אתה פתאום מוצא את האנשים האלה, מבינים את האחריות שאת כתפיהם. כי כשאני פוגש חברים שלי אפילו, שהתחתנו לפני שנתיים ושלוש, נו, מעניין לי, מתי, אתה יודע, אתה עושה את הסימן הזה עם הבטן, או לא, אנחנו, היא לומדת עכשיו, אני זה עכשיו, תן לנו לחיות את החיים, עוד לא יצאנו לטיול של אחרי, כל הדבר הזה. וזה נורא מבאס אותי לשמוע את זה. אז למה התחתנתם? כאילו, מה, אותו דבר עם טבעת? אז בוא נעשה סיבוב קטן. בהרבה מקרים, וזה אני אומר ממה מוסגר, בני זוג שמתגרשים לא באמת מודעים להשפעות ארוכות הטווח של ההחלטה הזאת. גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה רגשית, וגם מבחינת הילדים שלהם. אני לא אומר שנשארים בשביל ילדים, כי כשנשארים רק בשביל ילדים, זה רק גורם לילדים בסוף יותר נזק. נכון. אבל יש איזה השלכות עצומות. לכן העיסוק בנושא, הבירור של הנושא הזה הוא כל כך חשוב. כי זה לא רק החלטה שלך. אני אדון לעצמי. אתה לא אדון לעצמך. אתה הבאת כאן נשמות לעולם, אתה לא אדון לעצמך. אתה חייב לקחת אחריות. אבל בוא נעשה סיבוב. בסדר? בשמחה. בוא נצא לדרך. אנחנו חיים היום בחברת שפע. עוד יבואו ימים שחוקרים ואנתרופולוגים יעסקו בהשפעות השפע על האבולוציה של נפש האדם. אנשים חושבים שחברת שפע זה חברה שלא היה בה ופתאום יש בה. זה לא חברת שפע. חברת שפע משנה את בני החברה. כלומר, השפע משנה אותם, כן. הופך אותם לאנשים אחרים. למשל, בחברת צנע, אנשים עסוקים בלשרוד. נכון. כשאנשים עסוקים בלשרוד, הם מתאחדים. מתאחדים. נכון. כן. כי הם מעריכים שביחד, ככוח חזק, הם יצליחו לדאוג אחד לשני ולשמר את קיומם. נכון. לכן תוכל להבחין, למשל, שבחברות נכשלות, שעוסקות בהישרדות, הקומונה, שבטיות. השבטיות, הלכידות החברתית, לא מטעמים אידיאולוגיים. כן, כן, ברור. טעמים קיומיים, היא הרבה יותר משמעותית. נכון. לעומת זאת, אתה יכול לראות בחברות שפע, שהחברה מתפוררת להרבה מאוד יחידים. שהקשר היחיד שמחבר את בני החברה בא לידי ביטוי, כשמישהו מאיים על הנוחות שלהם. ואז הם יוצאים לרחובות. בהודעות על המעלית. כן, נכון. זאת אומרת, חברת שפע אומרת לך, אתה לא צריך אף אחד. אתה מסתדר לבד. בפסוק כתוב, אומר שלמה המלך, ולתאווה יבקש נפרד. זאת אומרת, באופן עקרוני, האדם מעדיף את הלבד. למה? כי לתאווה יבקש. אדם שעסוק במילוי תאוותו, מה זה מילוי תאוותו? אנחנו לומדים מה שבעל הסולם מלמד. זה נקרא רצון לקבל. דהיינו, אני רוצה להתענג ממילוי חסרונותיי. כשאני רוצה להתענג ממילוי חסרונותיי, אני לא צריך חברים. תן לי את הצלחת שלי,
איך אומרים, זמן אכילה, זמן מלחמה. תן לי להתרכז במילוי שלי עכשיו. אתה יכול לראות גם זאבים. וזאבים בדרך כלל פועלים בלהקות, נכון? נכון. אבל כשמגיע טרף, כל אחד חוטף חתיכה והולך לצד. לא רוצה שותפים. לתאווה יבקש נפרד. לכן ניתן לצפות שבחברת שפע, הפרטים יהיו הרבה יותר פרטים מאשר כלל. לעומת זאת, כמו שאמרנו, בחברת צנע, חברה שעוסקת בהישרדות, אתה תראה, אתה יכול לראות זה גם פה בארץ. למשל, בימים הרגילים, כל אחד חי את החיים שלו. נכון. כן. אבל כשחס ושלום, חס ושלום, אפילו לא בשביל הדוגמה, כן. קורה משהו, ואנחנו עוברים ממצב של תן לחיות למצב של הישרדות, בודדים נשארים בחוץ. נכון. פתאום נוצרת מין לכידות כזאת, שאז אנשים אומרים, למה רק עכשיו? למה רק בתקופות כאלה? למה לא כל יום? פשוט. כי כל יום אנחנו עסוקים בעצמנו. בנוחות, בעצמנו. כשאנחנו עסוקים בעצמנו, לא רוצה שותפים, תחיית החיים שלך, אם אתה רוצה לבוא לבקר, תודיע חודש מראש, אל תטריד, חייבת אין לחיות. אבל כשעוסקים בהישרדות, אתה הרי יודע, מושיקו, שלבד יהיה לך הרבה יותר קשה מאשר איתי, ואני כנל. אז בוא נהיה חברים. אתה יכול לראות את זה בגלות. אתה יכול לראות שבגלות עם ישראל היה סמל ללכידות חברתית, לערבות הדדית, הרבה יותר מאשר היום. נכון. למה? כי בגלות עסקנו בלשרוד. וכשאתה עוסק בלשרוד, אתה צריך חברת הכנסת אורחים, חברת ביקור חולים, חברת זה. אתה צריך שהכלל, אתה צריך להיות חלק מקבוצה. היום לא. אני עובד, יש לי את הכסף שלי, לא רוצה שותפים, תן לי לקנות, כך מה שמגיע לך, תן לי לקנות את החיים שלי. לא רוצה להתחייב. אבל אולי בגלל זה יש לנו כל מיני תחנות בזמן של האדם, כשהוא פה, גם פה, בישראל, אצלנו כמובן, ההכרח הזה שנקרא צבא, או אצל המגזר החרדי, ההכרח שנקרא ישיבה, הקומונות האלה שאתה מדבר עליהן, הקהילות, שהם משהו שהוא הכרח שגם כן קורה במהלך החיים מתישהו, עוד אחורה, בית ספר, תנועות נוער, כל הדבר הזה. אלו באמת מקומות. החבר'ה של המילואים, כמה אנשים שאני מכיר, שפשוט מחכים ליום של המילואים שלהם. תן לי דעת. יש לזה סיבות כן, שקשורות לנושא הרצאה שלנו, כן. כן. נושא הדיון. אז יש את המקומות האלה, את האיים הפרטיים, אתה צודק, אבל יש גם את האיים הכלליים האלה שאנחנו גם רוצים בהם. אנחנו פוגשים בהם במהלך החיים, אנחנו גם רוצים בהם. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך שחברת שפע, למרות שהיא חברה אגואיסטית, אפשר לראות בה גם ארגוני התנדבות. נכון. אבל אתה יכול לראות שארגוני ההתנדבות בחברה הכללית שקיימים, כן. אין לאף אחד בעלות על נתינה, אבל מבחינת האחוזים באוכלוסייה, בהשתתפות, אתה מתכוון. בהשתתפות נמוך מאוד. Mm-hmm. נמוך מאוד. בהרבה מקרים, אנשים שעוסקים בהתנדבות זה אנשים שחוו בעצמם איזושהי חוויה נכון. שגרמה להם לחוש ואומרים, אוקיי, אני הולך לעזור לאנשים אחרים. שלא יקרה להם מה שקרה לי. בדיוק. אבל סתם ככה לקום בבוקר ולהתחיל לאסוף מטרנות, כי החברה אמרה שמי שיזכה אז יקבל ואז יוכלו לתת לנזקקים, זה מוצאים פחות. אגב, את זה אפשר בציבור החרדי למצוא הרבה נכון. יותר. זאת אומרת, חברת שפע משפיעה עלינו. אם, הרי בכל אחד מאיתנו יש גם את היחיד וגם את החלק מהכלל. היא מאוד משפיעה על מרכז הכובד האישיותי שלנו. על אם נהיה יותר יחידים או יותר חלק מכלל. זה דבר ראשון. דבר שני. חברת שפע מלמדת אותנו שפה חדשה. שפת התענוג. הנוחות. אנחנו פחות עסוקים באידיאלים, ברעיונות, ויותר עסוקים בנוחות. לכן אני יכול להגיד לך, יש היום ויכוח בעם, שני חלקים, כן, בעד, כן. משפטים, נגד משפטים, כן. אנשים יוצאים להפגנות. על מה אנשים יוצאים להפגנות? לא על אידיאלים. על חופש. על הצלחת. אל תיכנס לי לצלחת. כן. אל תאיים לי על הצלחת. אל תפריע לי. כן. אבל אני רוצה להגיד לך שבמלחמה בין אידיאלים לנוחות תמיד האידיאל ניצח.
בהיסטוריה. כן, עובדתית. עכשיו נחזור לענייננו. אז בחברת שפע, אנחנו עסוקים יותר בליהנות. באופן טבעי, אנחנו עסוקים יותר בנוחות שלנו. כשאדם עסוק בנוחות שלו, הסיבולת שלו פוחתת. הוא מתמכר לנוחות. וכשהנוחות טיפה זזה, נכון. כבר לא מוצא את עצמו. נכון. אני לא זוכר אותך בתור ילד, מה היה איתך, אבל אני זוכר בתור ילד, גדלתי כאן בבני ברק, לפחות חלק מן הילדות. היינו גם בבית שלי וגם בבית שסבתי עליה שלום. לא היה מזגן. לא היה מזגן? לא. לא היה מזגן. גם אצלנו לא היה, נכון? לא היה. עכשיו, תכניס. לא התחממות כדור הארץ, עזוב אותך בשתי מעלות. תכניס היום ילד, להגיד לו להכין שיעורים, ואין מזגן. הוא אומר, אבא, אין מזגן, אני לא מכין שיעורים. אני לא יכול, אני מזיע, אני לא יכול, אבא, אין מזגן. מה זה? מה זה ההבדל הזה? זה חברת השפע. כן. חברת השפע לאורך הזמן גורמת לנו להשתעבד לנוחות. וכשאתה משתעבד לנוחות, קשה לך להיפרד ממנה. אז אנחנו נעשי, חלילה, כן, אני אוהב לעשות את השוואה הזאת, כי אנחנו קצת נעשים מפלצות. האמת, תראה, מפלצות יש בסרטים. בוא, בוא. לא, אתה יודע, כאילו, בוא... אנחנו נותנים דרור לצד האגואיסטי שבא. רגע, נתת עכשיו את הדוגמה של הילדות. אז בוא נחזור לילדות שלי ולילדות שלך. כמה היינו משחקים על המדרכות? כמה אחים בחדר? כמעט כולם? אם לא כולם? היום כל ילד צריך חדר לבד. ומחשב משלו? נכון. זאת אומרת, זה מרגיל אותנו, מרגיל אותנו, להיות עסוקים בעצמנו. להיות עסוקים בנוחות של עצמנו. ולכן כל מי שמאיים על הנוחות שלנו, הופך להיות לאויב פוטנציאלי. אוקיי. עכשיו, לך תכניס לזה בן בת זוג. חכה, נכניס את עוד מעט, חכה. עוד נקודה אחת. השפע הופך אותנו למפונקים. נכון. לחסרי מוטיבציה להתמודד. אנחנו לא מכירים את זה. נכון. אגב, גם החברה הליברלית היום מחנכת אותך ללא להתאמץ. נכון. זאת אומרת, תהיה מי שאתה ותעשה את מה שאתה אוהב. ומי שאתה ומה שאתה אוהב זה בסדר. כן. זאת אומרת, זה מחנך אותנו. ואם אתה רוצה להצליח, אז הנה חמישה דרכים להגיע למיליון הראשון. נכון. כן. זה מחנך אותנו לא להתאמץ. כן. כמו ילדים קטנים, טיפה קשה. אתה רואה ילד משחק במשחק, אחרי חמש דקות זורק אותו. למה? שעמם לו. לא מרגש יותר. הפכנו בחברת השפע להיות מכורים לריגוש. נכון. גם בהיבט המוסרי. אתה יכול לראות שהיום כשרוצים לקדם איזו אג'נדה, על מה מנגנים? על הרגש. נכון. למשל, אנחנו חייבים להפריד את הדת מהמדינה. למה? תסתכלו, נשים מסכנות, רוצות לפתוח פרק בית בחיים, עגונות, זה רק בגלל ההלכה. ההלכה היא דמונית, היא כזאת והיא כזאת. ונותנים דוגמאות, דוגמאות שמנגנות על הרגש. כי גם המוסר שלנו, מה ראוי ומה לא ראוי, מתכתב עם מה שאנחנו מרגישים. זאת אומרת, מה שאני מרגיש הופך להיות קודש הקודשים בחברת השפע. ולכן, אם אני מפסיק להרגיש, או אם הלא נוח מאיים על מה שאני מרגיש, או אם אני צריך להתאמץ כדי להרגיש, אני לא קונה. כן. אתה רוצה להרזות? מאוד! בוא, אני אתן לך נוסחה. אתה צריך בבוקר לאכול, בדרך כלל אלים, הכל אלים, זה אלים כאלה, וזה ארוחת בוקר, ארוחת צהריים וארוחת ערב. עזב אותי, אני רוצה לרזות, אבל לא לסבול. ואז בא מישהו ואומר, אתה רוצה לרזות? תמשיך לאכול רגיל. רק תיקח את זה, ואתה מרזה.
את זה אנחנו מחפשים. אנחנו לא רוצים לסבול. אנחנו רוצים, רוצים, אבל לא רוצים לשלם, כי אנחנו מפונקים. האידיאלים פינו את מקומם לנוחות, לאני. השפע הפך את הנוחות לאלילות, ואותנו למפונקים שאנו מוכנים להתאמץ. אלה הם רק חלק מהמאפיינים הבולטים של השפעת השפע על החברה. אתה יכול לראות אנשים חרוצים, מתמידים, עמלים. בחברת שפע, כל הדברים האלה הם לא ערכים. הם חוסר ברירה. הם, כן. תן לי לעשות אקזיט. כן. אקזיט זה מה שפעם קראו ללכת לעבוד. בהרבה ובקלות, זו ההצלחה של חברת השפע, שהנדסה לא רק את התודעה שלנו, את הנפש שלנו, אלא גם את העולם החווייתי שלנו. עכשיו תיקח את זה לזוגיות. הרקת אותי, סליחה. קח את זה לזוגיות, בבקשה. בשבילי, קח את זה לזוגיות. לקחתי לזוגיות, לא רואה איפה היא נכנסת שם. אז בוא תראה. אנחנו מכורים לרגושים. אתה מכיר את המושג הזה מצינו? ברור. אתה יכול לנתח לי, מה זה מצינו? מה זה מצינו? מה זה? מריצה? מה זה מצינו? אנחנו מדברים כאן על אנשים. תשמע, מצינו. למה התגרשת? מצינו. טוב, יש כאלה גאונים, מיצו אחרי חצי שנה. כן. אבל יש כאלה אחרי 10-20 שנה, מיצו. אתה יודע מה זה מיצו? אנחנו מכורים לריגוש. בדרך כלל, שגרה היא הפך הריגוש. שגרה היא מנחמת, היא מרגיעה, היא נוחה, היא לא מרגשת. כי ככל שהיא יותר שגרה, היא יותר אפורה. שוחקת. שוחקת את ההרגשה. כן. עכשיו, אנשים שחיים בעולם של מרגיש לי, מתחתנים. ומה שקורה לרף הריגוש בזוגיות, אם לא מטפלים בו, בדיוק, הוא הולך ופוחד באופן טבעי. ואז בן אדם קם בבוקר ושואל את עצמו, אם הייתי מתעורר היום בחדר לבד, איך הייתי מרגיש? דווקא טוב. ואז הוא מסתכל ורואה שאשתו בצד השני, והוא אומר לעצמו, רגע, אבל שמה אני צריך את זה? הזוגיות כבר לא מספקת לי את הריגוש. מצינו. אדם קונה מסך, קלט ממדי, סוג של ארון קודש, ספרדי, כי לספרדים יש הרבה ספרי תורה. יום אחד אתה רואה ליד הדלת של הבית שלו, ארגז בגודל של לוח גבס. אתה אומר לו, מה זה? הוא אומר, תשמע, צעקה האחרונה. עכשיו, יש פה סוג של צביעות גם, אתה יודע. אנשים דואגים כדור הארץ, דואגים לזה. תרבות הצריכה שלנו היא האימא של התחממות כדור הארץ. בוודאי. מה הולכים לעשות עם המסך הישן שלו? תורמים אותו לרעבים באפריקה? מה זה? עכשיו, זה הצעקה האחרונה. אבל הצעקה האחרונה עוד לא נדמה מהחודש הקודם. אז זה לא זה. זה לא זה. זה לא זה, בגימטריה, הפסקתי להתרגש. יש אנשים שמחליפים טלפון כל חצי שנה. נכון. למה? כאילו המכשיר עובד, טכנולוגיה בסדר, עוד חצי פיקסל, מגה פיקסל ברזולוציה של זה, למה? מרגיש, צריך להרגיש, לחוות. אני בקטע של לחוות. לא חווה, מציתי. מי מדבר בשפה כזאת? רק מי שחי בחברת שפע. מי שחי בחברת צנע, נהנה מדברים קטנים. אתה אומר, שיחקנו על המדרכה. נכון. כן, עם מקל וגלגל וקלאס על המדרכה וחבל וזה. אגב, פה בני רק משחקים זה עד היום. באמת? בטח, איפה מה ישחקו? משחקי מחשב אין לו. סרטים אין לו. מה יעשה? תפס על קירות? משחק בחוץ.
שני דברים גרמו למצב הרעוע של התא המשפחתי. השפע הפך אותנו ליצורים חסרי חוליות שלא מוכנים להתאמץ, אלא אם כן הם מרגישים וחווים. אבל להשקיע כדי להרגיש מחר, הוא כמעט לא מוכן. תן לי את זה כאן ועכשיו. והדבר השני והלא פחות חשוב, זה שהשפע ממקד את האני במרכז ולא אותך. עכשיו, כשאתה לוקח בן אדם שחי בחברה כזאת ואומר לו להתחתן, הוא עושה את זה רק מסיבה אחת. אם על ידי שאני אתחתן, ירגיש לי יותר טוב. לכן התחתנתי. וכשהפסיק להרגיש לי, אז התגרשתי. אז התגרשת. שמה זה עומד. אני אגלה לך סוד. חברת השפע לא מתחשבת בשאלה אם יש לך כיפה על הראש או לא. מי שההתמכרות לשפע היא חלק מהחיים שלו, עם כיפה ובלי כיפה. מקרה אחד יקרה את כולם. אז יכול להיות שאצלו זה ייקח טיפה ליותר זמן, כי ההורים והאחים וישפיע השידוחים, אבל זה לא יחזיק. ואתה רואה את זה. על שטויות. למה? זה לא שטויות. אתה יודע מה זה לא לחוות? לא לחוות זה למות. עצוב לי. קשה לי. לא טוב לי. קם בבוקר לא רוצה. כן, לא טוב לי, לא טוב לי. מרגיש עול, קשה לי. נכון. לכן אחוזי הגירושים גבוהים, אחוזי הנישאים פוחתים. פוחתים. ושומעים החברים שלהם מה קורה להם. נכון. עכשיו, אם תוסיף לזה את הרוח הגבית שהיום יש ולא הייתה בעבר, אני יודע שיש אנשים שיש להם נטייה טבעית להאשים את הטכנולוגיה בכל הרעות והצרות שיש לנו. עכשיו, אני לא אומר שהם לא לגמרי צודקים, אבל לפעמים הופכים את הטפל לעיקר. המדיה החברתית היא לא הסיבה לגירושין. היא התוצאה. היא המעודדת שלו. כן. זאת אומרת, אם בעבר בן אדם רצה להתגרש, הוא אמר, לא, אבל אף אחד לא מתגרש. הוא לא ידע מה קורה אצל השכן. נכון. אבל בעולם שבו כמה מלח שמת בסיר, אתה מראה בסטטוס. נכון. אז קל מאוד לדעת מה קורה אצל השכנים גם בקשר הזוגי. פעם היית צריך לשמוע את זה דרך האוזניים, ולא כולם היו צועקים בקול. אבל היום אתה יכול לקרוא את זה בסטטוס. ואז אתה פתאום מגלה שאצל כולם זה אותו דבר. אז זה בסדר, אני בסדר. אתה מקבל אישור. ואז גם נותנים לך עידוד, לך עם עצמך, אל תתפשר, חיים רק פעם אחת, מצא את החיים, אל תשאר בבית סוהר, תודה לי על זה כל החיים שלך, הוא מחר ממשיך הלאה. אתה נשאר פה. נכון. כלומר, המדיה החברתית היא מאפשרת לאדם לבחור חברה לכל מצב רגשי. אני כרגע בעסקי סוסים, אני מוצא לי את החברה שמתעניינת בסוסים. גם ירדה פה איפשהו הבושה. הרי בעבר זה הייתה, ודאי, אם כולם אז אין מה להתבייש. בדיוק, נכון. אבל החברה היום נמדדת בהתאמה עצמית. זאת אומרת, אני צריך חברה לעניין זה, אני אמצא. נכון. פעם קראו לזה קבוצת תמיכה. נכון. נכון. היום קוראים לזה לייקים. אבל זה אותו דבר. כן. וזה נותן לאדם את הגיבוי לעשות את מה שהוא עושה, בלי לומר לו אם הוא עושה נכון או לא. פשוט בוא. אנחנו ניתן לך את זה. כן. אתה רוצה להתגרש? אנחנו ניתן לך את זה. אנחנו אבות מוקים, אנחנו נשים מקופחות, אנחנו ניתן לך את זה, וניתן לך סיוע, וניתן לך הכל, וקבוצת תמיכה, ומשה, כולם אוהבים אותך. אם אתה מחבר את כל הנתונים האלה ביחד, הפליאה שהייתה בתחילת התוכנית שלנו מתחלפת בפליאה אחרת. אם בתחילת התוכנית התפלנו, למה אחוזי הגירושים כל כך גבוהים? עכשיו אנחנו מתפלים איך למה אנשים נשארים נשואים? אנשים בכל זאת נשארים נשואים. כן. כאן אנחנו מגיעים לנקודה השנייה, או יותר נכון, לשאלה מה אפשר לעשות. אז יכול להיות שלמה אפשר לעשות, נצטרך להשקיע
זמן לפחות כמו לבעיה, כי אחרת יש לנו בעיה גדולה ופתרון קטן, אבל אפשר לומר בראשי פרקים. חז"ל כותבים במסכת אבות בשם עקביה בן מהללאל, שאמר, הסתכל בשלושה דברים ואי אתה בא לידי עבירה. את המשנה הזאת אומרים כשמלווים אדם לבית הקברות. נכון. אחרי 120 של כל אחד. אמן. מה יש בשלושה דברים האלה? דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. הגישה לחיים היא לא עניין נקודתי. איך אתה תופס את החיים משפיע לכל רוחב הגזרה של החיים. אומר הקבר בן מהללאל, הוא לא מדבר עם המת. Mm-hmm. הוא מת. Mm-hmm. הוא מדבר עם החי. הוא אומר לו, תשאל את עצמך, מה הם החיים בעיניך? האם החיים בעיניך הם מסלול שאותו אתה עובר, ובדרך אתה אמור לחוות כמה שיותר עד החידלון, או שהחיים זה סוג של נחיתה, מסלול והמראה. האם זה הולך ככה, או האם זה הולך ככה? לשאלה איך אתה מסתכל על החיים, נודעת החשיבות הגדולה ביותר, לא רק על נושא הזוגיות, על הרבה תחומים נוספים בחיים. מאין באת? לאן אתה הולך? ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? אני יכול להקשות? כן. כמובן, שכל מילה שאמרת כרגע, בטח הקביר בן מעלה, זה בסלע, זה ברור לנו. אבל אנחנו מבינים שזה לא אותו דור. זה לא אותם פיתויים. זה לא אותו השפע שאתה מדבר עליו היום. וזה כמו, פחות או יותר, אם אני אעשה רגע איזו השוואה, שהיא לא השוואתית, אבל היא בשביל הדוגמה רק, בשביל המטאפורה, זה כמו אדם שמעשן, וכתוב לו על הקופסת סיגריות בדיוק מה זה הולך לעשות לו. מראים לו גם את התמונות הנוראיות ביותר, והוא ממשיך. אתה צודק. יש הרבה מקום ללמד זכות על עצמנו. אני מסכים איתך. אבל האמת לא השתנתה, וגם לא נפש האדם. התפורה. אז יכול להיות שבדור שלנו צריך לתת יותר דגש על מאשר על, אבל זה ניואנסים. תכף דוגמה. בעבר, החינוך היהודי התבסס לא מעט על היראה. אתה יכול לקרוא ספרי מוסר. נכון. וספרים ששם כתבו דברים נוראים על מי שעושה עבירות, וזה עונשים הוא מקבל. היום אנחנו שמים לב שהתפיסה החינוכית השתנתה. יותר אהבה. למה? כי נהיינו יותר מפותחים? לא, לא. כי זה לא עובד. למה? למה היראה לא עובדת? כן. כי איך אומרים פעם, איך אמרנו, דיברנו פעם על זה באחת התוכניות. כן, כן. ביום שבו הדלקתי את האור בשבת ולא נפלו השמיים. כן, אבל למה בכלל חשבתי להדליק את האור בשבת? זו השאלה. מה פיתה אותי לשם, אתה אומר? כן, כן. אז התשובה היא כזאת. אתה אומר, טוב, התשובה היא ככה. מה זה חינוך ליראה? אם תעשה, תחטוף. כמה אני אחטוף? בין 0 ל-10, 6. וואו. לא, לא, אני לא... מה פתאום? אני רוצה לחטוף, נכון? עכשיו, מה יקרה אם התענוג שאותו רצית לעשות היה 4, כן. והסבל 6, אז אתה לא, לא, לא. אבל אם הסבל הוא 6 והתענוג הוא 10, אז אתה אומר, גם אחרי שחטפתי 6... שווה לי. נשאר לי בונוס. כן. שווה לי. זאת אומרת, כל סיפור החינוך ליראה יכול להחזיק מעמד כל עוד החוטא לא מעריך שהתענוג שווה את הסבל. נכון. אגב, ככה גם עובדת ההרתעה בחוק. נכון. אנחנו חיים היום, כמו שאמרת בצדק, בדור של שפע, והפיתויים כל כך זמינים, כל כך קרוצים, שהתענוג המקווה כל כך ברור וחזק, שאנחנו אומרים, בסדר,
אז נסבול. גם בשביל כסף סובלים. Mm-hmm. חינוך לאהבה זה משהו אחר לגמרי. חינוך לאהבה זה חינוך שמראה לך לא את הנו-נו-נו אם לא תעשה. כמה כיף יהיה לך אם תעשה, עכשיו תבדוק איזה מול הכיף ממול. השמה אם אני הולך עם עצמי בכיף, מגיע לשש, שש וחצי, ואם אני הולך בקו הזה, 8.5-9. מי צריך את זה? מי צריך את זה? איזה פיתוי זה? האם בנק שנותן לך 8% על, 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 על פיקדון שאתה מפקיד אצלו, צריך לשכנע אותך כשכל האחרים מציעים רק 2? לא. אתה מתחנן שיקחו לך את הכסף. זה נקרא חינוך לאהבה. לכן, גם בדור של שפע יש מה לעשות, רק המיקוד משתנה. מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ניתן דין וחשבון, אם היה נכון בחברת צנע, בחברת שפע על אחת כמה וכמה. כלומר, למשקל מה יש לך בראש, בחברת שפע נודעת חשיבות הרבה יותר גדולה מאשר מה יש לך בראש בחברת צנע. כי מה יש לצנע להציע? כלום. לכן הביטוי לערכיות ולמשמעות בחברת שפע הוא הרבה יותר משמעותי. אתה יכול לראות את זה גם בעיניים. שני זוגות. זוג אחד, אני מדבר על חרדים עכשיו, בסדר? אוקיי. שני זוגות, הוא בחור ישיבה, היא בחורת ישיבה, סמינר, לא משנה. כן. מתחתנים. ניתן לצפות, לא במדויק, אבל אפשר לצפות ב... איך אומרים, מקדם סטייה כזה או אחר, איך תראה הזוגיות שלהם ואיך תראה הזוגיות שלהם. לפי השאלה, על איזה קוטב נבנה הבית שלהם? כן, מה היסודות? שניהם דתיים. כן. שניהם שומרים מצוות, שניהם הולכים להתפלל. שתיהן מכסות את ראשן, שתיהן לובשות... צנוע. כן, זאת אומרת, כן. בהתאם לשכונה. ועדיין אתה יכול לצפות. אתה יודע איך? איך. האם התורה היא הכותב שעליו נבנה הבית שלהם? או החוויה? גם אנשים דתיים, אנשים לא יודעים את זה, זה חידוש גדול, יש להם רגשות. לדתיים גם יש. והם אוהבים לחוות גם. השאלה, האם הדת היא בעגלה של החוויה? או האם החוויה היא בעגלה של הדת? כלומר, האם תורת ישראל יושבת בראש ואחריה החוויה? או קודם כל החוויה ואחר כך תורת השם? בשני המקרים אתה רואה אנשים שיש להם תורה ויש להם חוויה. השאלה אצל מי הם עובדים? ולכן, גם אם הוא חרדי, אם החוויה אצלו היא המרכז, אם הוא עוד נפגש של דור השפע, יכול להיות שהתורה תגרום לתהליך להיות יותר איתי, אבל בסוף הוא יפסיק להרגיש. ואז מה? מצינו. ואז מה? מתגרשים. גם אצלם. בטח. עכשיו שאלה. מה שתיארת כרגע, זה מסע בזמן של מה שקורה באמת גם בחברה החרדית וגם בחברה המוסלמית וגם עוד הרבה חברות שמרניות בעולם כולו. כן. בסדר? מה שקרה בחברה החילונית הרבה שנים אחורה וממשיך כמובן במדרון הזה. כי נתת דוגמה לקליפורניה, ארץ החופש ו... אתה יודע, ואני נתתי דוגמה מתל אביב ומהחתונות שאני חווה. כן. ומה שאתה מתאר כרגע זה נשמע כמו משהו בלתי נמנע. את המסע הזה עוברת עכשיו גם החברה החרדית. נכון. ומי שישרוד בחברה הזאת, זה רק מי שיציב את התורה לפני החוויה. איך הוא עושה את זה? זו שאלה טובה. נקדיש לזה אולי תוכנית. אבל קודם כל אנחנו יודעים איפה הנקודות ממשק. מי שיצליח להציב את רצון השם
ואת התורה לפני החוויה האישית שלו, שזו עבודה לא פשוטה, לא רק הזוגיות שלו, הרבה דברים נוספים יהיו מנת חלקו. ומי שלא, לא בהכרח יתגרש. אבל מבחינה רגשית... יסבול. הוא יהיה חלק מהסטטיסטיקה. כן. פנימית. כן, ורואים את זה. אגב, יש כאלה שזה בא אצלם מדי ביטוי אחרי ש... כשנכנסת פה לאולפן, דיברתי בטלפון עם מישהו, נכון? Mm-hmm. בן אדם, אח שלו, בן 40 פלוס. מתברר לו שהוא נהיה כופר. אוקיי. אבל לילדים, איש חכם. חרדי. כן. Mm-hmm. מה מתברר? אמרתי לו, תגיד לי. שאלה ראשונה, איך הזוגיות שלו? אומר לי, מה זה קשור? לא דבר, דבר. איך הזוגיות שלו? הוא אומר, האמת, פעם חשבתי למופת, ולאחרונה התברר לי שממש לא. Mm-hmm. למה אתה שואל? אמרתי לו, לא טוב לאח שלך. הוא לא מרגיש, הוא לא חווה. כמה אדם יכול לחיות בעולם שאין בו חוויה? עכשיו הוא צריך הצדקה. למה הוא הולך לנדוד לעולם שמבטיח לו חוויות ומתכחש לכל הערכים שהוא גדל עליהם? Mm-hmm. אז הוא נהיה כופר. זה לא יקרה לכולם. יש כאלה שהם נוחים יותר, אז נסבול. אבל זה כאילו נשמע כמו, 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 כמו אנוס. מה, אני אחראי על ה... לא, אני שואל... כן, הוא לא אנוס, הוא בחר בזה. בתור אחראי על הכותרות. הוא בחר בזה. לא, למה בחר? הוא מרגיש, כמו שאמרת, ריק. לך תעבוד על זה. לך תבדוק למה אתה מרגיש ככה. לך תבדוק איך אני מתקן את זה. לך תבדוק למה אני מאמין במה שאני מאמין. לך תבדוק האם אני עושה את הדברים מתוך בחירה או מצוות אנשים מלומדה. האם העמקתי פעם ביסודות האמונה? זאת אומרת שבעצם, בסופו של דבר, אותם האנשים היום, שאתה מדבר עליהם מהמגזר החרדי, שיש להם ארגז כלים אחר לחלוטין מארגז כלים החילוני. נכון? זה האמת. שהם יחשפו לחברת השפע, הם נכנסים לקפוצת סיכון שהם לא הכירו מעולם. וארגז הכלים שלהם לא מספיק מולם? מספיק. מספיק. ובתנאי ש? ובתנאי שיצליחו להציב את התורה לפני החוויה. אתה זוכר שסיפרת לי פעם, פה, על זה שכשבגיל צעיר, בישיבה שלך שם על גבול רמת גן, היית רואה את האופנועים למטה. זה לא היה גבול רמת גן, לא משנה. לא זוכר מה שזה היה. וזה פיתה אותך. ורצית לראות. זה הביא אותי לשאול, הם נהנים. אני נהנה כמוהם. מה עשית אז כדי להחזיר לעצמך את הכוח, את היכולת לעמוד מול הרצון הזה של הנהנים האלה למטה? כשאתה הופך את האמת למשאב מרכזי ולשאיפה מרכזית בחיים שלך, ההצמדות לאמת מייצרת אצלך תחושת סיפוק כל כך גדולה, ששורפת את כל החשיבה של אני נהנה פחות או נהנה יותר. אני חי באמת. זאת אומרת, במילים אחרות אתה צריך להתקלף. כן, אני חי באמת. וזה מוביל אותי לנקודה האחרונה בהקשר הזה, בעזרת השם, פעם אחרת, מתי נרחיב בזה יותר. מצינו. הפסקנו להרגיש. ביידיש זה, אהבה מתה. למה היא מתה? כי בעולם שבו אני במרכז ואפסי עוד, הסיכוי לאהוב בכלל או לתחזק אהבה הוא מאוד מאוד נמוך. אהבה הייתה חולה. כן, כי אנחנו כבר למדנו בתוכניות קודמות שהאהבה היא רגש שמתעורר כשאני מקבל מהזולת יותר ממה שאני חושב שמגיע לי. Mm-hmm. חברת שפע הופכת אותי למרכז העולם. תמיד מגיע לי יותר. לאחד שמחפש נוחות ומפונק וחושב שכולם חייבים לו. אתה מבין שלבנות על אהבה שתחזיק את הזוגיות במצב כזה, זה חבל על הזמן? Mm-hmm. אלה הם הסיבות. והן נכונות אצל כל בני האדם, בכל סוגי החברה,
כמו שאמרנו בהתחלה, באמצע ובסוף, עם כיפה ובלי. רק שאצל אנשים שומרי מצוות מדובר בתהליך יותר איטי, גם כי החברה תופסת יותר מקום, גם כי עדיין בכל זאת, למרות שהוא איש של חוויות, הוא בא עם מטען של, של ערכים שחינכו אותו, שהם יותר חשובים מהרצון שלו, ולא נגמלים מזה ביום אחד. אבל ברגע שכותב הבית, הכותב עליו סובב הבית, הציר עליו סובב הבית, הוא החוויה, כשאתה הולך לבית כנסת, לא ייתן לך דודת ביטוח לכלום. אנחנו צריכים להפוך את האמת למרכז ולא את החוויה. ובשביל זה, כמו שאתה נוהג לומר, צריך להרים את המכסה מנוע. נכון. בעזרת השם, נגיע למוסך, נפתח מכסה מנוע, ונתחיל לברר. אולי בעזרת השם בפעם הבאה, נראה, בלי להתחייב. בסדר. בסדר? תודה רבה לך, מושיקו. תודה רבה גם לכם, צופים יקרים, שהשתתפתם איתנו בעוד תוכנית של אחד על אחד. אנחנו מאוד מקווים שהדברים יהיו לתועלת, ובעזרת השם נשמח להיפגש כאן בתוכניות הבאות. כל טוב לכם.